העלייה במחירי הדיור לא פוסחת גם על יהודה ושומרון. גם שם למרות המענקים, משפחות צעירות מתקשות לרכוש דירה חדשה. בהר ברכה הקדימו תרופה למכה ובנו דירות להשכרה. כתבתנו דנה בן שמעון הייתה שם. בזמן שבממשלה דנים מפרויקטים לאומיים לדיור בר השגה, מתברר שביישוב הר ברכה חשבו על זה קודם. בשבוע שעבר חנכו כאן את השכונה החדשה עלי עין, פרויקט של דירות להשכרה במחירים אטרקטיביים במיוחד. 2.5 חדרים, כאן הסלון מטבח, חדר שינה גדול להורים בצד שמאל, שכירות לחודש 1,000 שקל. ראינו את היישוב שהוא טוב וזה, וגם המחירי דירות פה הרבה יותר זולים, אז אנחנו כבר חשבנו גם לקנות פה כבר. וזה לא הפרויקט היחיד, גם הבניינים האלה מיועדים אך ורק להשכרה. המטרה היא לאפשר לזוגות צעירים לחסוך כסף, כדי שבסופו של דבר יוכלו להתחייב למשכנתה ולרכוש דירה, ורצוי בשטחים. אם לא היינו גרים פה, אני לא חושבת שהיינו קונים. המחירים הם מטורפים, כולם יודעים את זה. בטח זוג צעיר, בתחילת החיים, ילדים, מעון, אי אפשר לעמוד בזה. זה נולד מתוך הבנה שיש מצוקה כלל ארצית, ובמיוחד בציבור שלנו שיש הרבה זוגות צעירים שפשוט אין להם פתרון, אין להם איפה לגור. ביישוב אומרים שהפרויקט פתוח לכולם, ובכלל המחיה פה זולה. תלמידי ישיבת ההסדר זוכים לקבל מלגה ללימודים אקדמיים. עם העלויות הנמוכות של השכירות הם מצליחים בתוך פרק זמן קצר יחסית לרכוש דירה ביישוב. וכשראינו שזה מתאים לנו, אז גילינו שאפשר במחיר סביר לא רק לסקור, אלא גם לקנות בית. זה גם דבר שהוא מועיל ליישוב הארץ, וגם עזרה גדולה לזוגות הצעירים, שכל כך מתקשים לרכוש דירה. אז לתשומת ליבם של חברי קבינט הדיור שעדיין דנים בעניין, פה השיטה כבר עובדת.